אדם, לא אבם, כתבה ריקי זקן. אפילו אם מישהו קצת שונה ממך, עדיין הוא אדם, לא אבם. ככה, הוא אוהב להתלבש, והוא לא מתבייש. אצלו, הכל טוב, ואפשר להתייחס אליו, רגיל. אפילו אם באוזן, יש לו, עגיל. נעל אחת כזו, אחת אחרת, וגם אם בשיא החום, מתחשק לו, ללבוש סוודר. עדיין הוא אדם, לא אבם. נסו לדבר איתו ותראו שמה שחשוב זה לא הלבוש. אולי הוא שקט, אולי הוא לא מרבה לדבר, אבל בטוח שגם הוא רוצה להיות חבר. לא מדבר בקול רם, אבל הוא חכם, גם אם שותק, גם הוא אוהב לשחק. לא נוצץ ולא מבריק, אבל הוא יודע להצחיק. יש לו רגעים של חוזק, ויש לו רגעים של חולשה. הוא לא שונה ממך וממך. אפילו אם הוא לא מצטרף למקלה, ואם קרה וגרם לבהלה, הוא יודע כל יום להתחיל מההתחלה. ואולי הוא חולם על ארץ אחרת, אולי הוא דובר שפה זרה ולא מוכרת, אולי הוא הגיע ממקום אחר בכלל, ולא אומר שהוא צץ מן החלל. הוא אדם, לא אבם. הוא לא הגיע מחללית, ולא מתוך קרובית, ולא מתוך חבית. זה לא יפה לבעוט באדם, ככה מן הסתם, ככה מן הצד, זה לא נחמד. הוא אחד כמוכם, נושם וקיים, יש לו רגשות, גם אם לא בא לו, לחשוף אותם. נסו ותראו כמה זה פשוט להיות חבר, גם אם מישהו נראה קצת אחר. תבחרו עם העיניים לראות את הטוב והכל יסתדר. כל גיבור זוכר, אדם הוא אדם, לא אבם.